טבלה מעניינת ביותר שמופיעה פה בעצם הפעם היחידה, האורה בשמחה, אורה בשמחה, כידוע זה קשור לתורה, שהיא מקור האורה בשמחה, כפי שכתוב, התורה ליהודים הייתה אורה בשמחה, אורה זו תורה. כן, התורה מסיני שהיא המקור לאורה והברכה, שמופיעה פה ברכה, מעניין שמופיעה ברכה פעמיים, ממש בהגבלה, יש ברכה רכרנית, גשמית, וכשמסתכלים עוד רואים עוד ברכות מעניינות, רואים את הטוב, כן, הטוב כמובן שהיא התורה, וישועה מכל הצרות שישראל צריכים נתונים בהם, שמסתכלים עוד רואים עוד משהו, כמובן שמשיח, שהכל קשור במשיח, זה אותי אותי שמח שמביא את כל הברכות. כשמסתכלים עוד רואים פה דברים מעניינים, גם עוד פעם מופיע ברכה כפי שמענו פעמיים, בנביאה לארץ, כי תבוא אל הארץ, שהשם נותן לך, וכמובן שמירת השבת. יחד עם זה מופיע פה גם, בצורה מעניינת, השלום, אתם רואים פה את השלום, מופיע פה, כי התורה היא השלום, כל דרכי הדרכי נועם, מתבטא השלום. והשנה, שנה הבאה, שהיא שנת שמיטה, תשע"ה, ושנה מסוגלת לכל הברכות האלה, אבל הכל כמובן על ידי תשובה, שמירה תורה, וכל מצוותיה, ואז זוכים לביאת משיח ומהרה בימינו. אין טבלה מאוד מאוד מעניינת ומשמעותית, ומלמדת לנו על הזמן היקר החשוב שנמצאים בו.